זה בין יובי לילג'נד. מה אתה מתלבט? לא ראית איתי לג'נד עכשיו? הוא רצח עליך ואני לא הייתי איתכם. לא, אבל זה ילג'נד. לא שמתי לב שיש דאבל קיל, אמרתי... היית מאחוריי, וואט הפאק. באמת לא רוצה להיות אימפוסטר, אני לא רוצה להיות אימפוסטר. לא, זה אשכרה הפעם היחידה שאני לא רוצה להיות אימפוסטר. וואט הפאק! כמה משימות! אין מה לדאוג למשימות, וואלה לא אשקר, אין מה לדאוג למשימות. סגור קצת. אוי, לא יאבי. כאילו... לא הבנתי, מאיפה פינו כבר? מה? וואט הפאק אחי, זה יובי אחד. איפה הקיל זריד? איפה הקיל? הקיל במצלמות, כאילו ראיתי באדמין גם מצלמות לא דוקות. למה זה יובי? רגע, פינג'י. מה? אני חושב ש... יובי, אפשר לשאול מה עשית ב10 שניות האחרונות של הראונד? אני עכשיו בין הקומס 10 שניות לאופיס. האחרונות של הראונד, מה עשית? הלו, נכנסתי לאדמין עם כולם. לפני שנכנסת לאדמין, מאיפה באת? משמאל. מה זה משמאל? משמאל האפיס. תקשיבו רגע, הקיל של נתיב במצלמות, כנראה עשו קומסקי להנחיל את המצלמות ורצחו אותו. זה גם קיל אחד של פחות מ5 שניות על אבריקס, ראיתי אותו עכשיו כאילו. הקיל הזה ישן, הוא היה במצלמות עוד לפני הקומס. לקיל של נתיב זה לא פלקון, וזה יכול להיות כאילו רוי HQ. טוב, זה לא... אם זה קיל לפני הקומס, אז זה מי שהיה בלאב הוא קליר. אני הלכתי ללאב, בזמן הקומס זה היה שחר שם, ומי עוד היה לרוקט? אני הייתי בלאב, על הרוקט. הוא היה עם מישהו על הרוקט. אני הייתי על הרוקט. סימני קריאה. אני הייתי. זה עוד מישהו, אני לא זוכר מי. יובי היה, יובי. הלאה, תשמעתי? טוב. איזה קיל, וואו. איזה מזל, זה קיל של כאילו טיימינג טוב. אוי פאק. שבא, הייתי הורג אותו באמת. בוא נעשה את עצמי כאילו אני ילד טוב שעושה משימות. צהוב, מאיפה באת? אני נשארתי שם לפני שהפעילו את הזה. איפה הגיל? היה לה שם... תמו רגע, מי השתיים לאב, אחי? אני בלאב, סוויץ' גיים בלאב, ועכשיו היה מישהו שיצא מהספייסים. אני. זה יובי. מישהו מנקה את שחר? לא, רגע. אני חושב שזה שחר או יובי, כאילו. תקשיבו, טיפש, אני בספייסימן. בין יואבי לשחר כזה. לא, ראיתי את יואבי. שחר פתאום הורידו את האורות. לא, הפין, זה הגרוע, איזה חלש אתה. הגופה 3 שניות, איך הוא על גופה? אני לא יודע מי נפגע מי בספסימנס. מה, איך? אני לא יודע מי בספסימנס, אבל זה... אתה מוכר את זה, פין, זה השחר גרוע. למה לא אהבת את זה? לפחות הספקנו להרוג מישהו. חוץ מאבריקס, אין באמת מישהו שהוא טוב שהרגנו. הלו, איפה הגופה? לא, אין סיכוי שלא ראית את זה, אם אתה אומר שלא ראית... דילג'ן, אני בטוח כמעט במה. מה? רגע, עצרו רגע. אני וסוויץ' גיים היינו ביחד על הכפתור, עברתי עליך והוא מת. כאילו, זה או שאתה רוצח, או שאתה רוצח, או שמישהו רצח על הפנים. אני ראיתי גופה על הכפתור ואני ראיתי את מה יוצא מהאופיס. אני אגיד לכם מה לדעתי צריך להיות, אוקיי? גם אם אתה מאשים אחד את השני, לדעתי צריך את יואבי. לא. רגע, לא יכול להיות יואבי, לא יכול להיות יואבי. לא, אבל הוא אימפוסטר, מה זה משנה? אני מחכה לי ללחוץ על הכפתור להאשים את יואבי, סבבה. אחרי זה אני רואה שלייץ, אמרתי לעצמי, טוב, אני חכה שתקנו, אמרתי לא, בטח הגניבו קיל. אני הולך לווייטלס, רואה קיל, ואז אחרי זה אני חוזר, כשאני חוזר אני רואה גופה, ואז אחרי זה אני רואה את אילג'נד פשוט יוצא. היה דאבל קיל? היה דאבל קיל, כן. היה דאבל קיל. מה אנחנו מתלבטים? תעיפו. לא. לא שמתי לב שיש דאבל קיל, אמרתי... לא, אבל זה אילג'נד. אבל אהבתי את יואבי, למה שאני... תצביע ליואבי. טל. מי שם לי הוא לא מוכר. אני לא מכרתי. צריך להגיד פלקון.
אוקיי, רגע, מי תיקן לייט? טל. טל תיקן לייט, אז זה בין יובי ללג'נד. איך זה אני? וואט הפאק? די, סתום. אם הוא לג'נד. די, אבל טל, אחי, רגע, עצור. בלי לג'נד, ראיתי אותך רוצח אותי על הפרצוף. למה החבאת גופה? וואט הפאק? מישהו רצח עליך ולא שמת לב. אין סיכוי שרצחו עליו ולא שמתי לב. איפה אחי? לא הבנתי, דברת על הגופה או שעשית על כפתור? עשיתי כפתור. כפתור, פלקון בא לעשות כפתור והוא רצח אותו, אחי, זה לג'נד, אחי. רגע, עצרו, שנייה. לא, אני שמתי לג'נד, וזה על הזין שלי, מה כולם חושבים אחי? אני ראיתי, לא, אני שמתי לג'נד וזה על הזין שלי. כן, שימי לג'נד, אומייגאד. אבל לא יקליט של זה. אבל אתה מבין שעכשיו הוא יעשה 2 קילים, אנחנו צריכים להיות ביחד. אז בוא נהיה ביחד. יואו, בבקשה אלוהים, הולי שיט. מה אומרים? מה זה מטורף שאני הגעתי למצב הזה. לג'נד. מה אתה מתלבט? לא ראית איתי לג'נד עכשיו? תקשיבי לג'נד זה כזה אתה אחי, אני באתי... אני אפילו לא ראיתי אתכם. שנייה, אבל מה שאני ראיתי עכשיו זה ראיתי את יובי פשוט עובר על גופה. אני אגיד לך מה קרה, עכשיו אפשר לדבר? אני, אילג'נד ופילס, זה היינו ביחד, אני הייתי קצת יותר קדימה ואז אני שם לב שאילג'נד פשוט רצח את זה ונדק לי ריפורט. כאילו, הוא רצח עליך ואני לא הייתי איתכם, ואתה עדיין סומך... היית מאחוריי, וואט הפאק. אתה רוצה לשים לבוא? זה משחק יפה שלך!